בו בבסרה דף סמכת, אומרת המשנה, מוכר את העיר. כאן הוא כבר מכר את כל העיר. מכר בתים, בורות, שכינו, מערות, מחצאות, ושבחות, בית הבנים ובית השלחים. כל מה שיש ברבחה. אבל לא הייתה מטלטלים. רשב"ם אומר, כגון תנור וקיריים, וכל המטלטלים שאמרנו למעלה שלא מכר, גם פה לא מכר, וכל שכן חיטים וסעורים שהם לא קשורים לבית. בזמן שאמר אלוהי וכל מה שבתוכה, אפילו היו בה בהמה ועבדים, הרי כולן מכורים. למה דווקא הדגישו את זה? נראה בגמרא. אומר רשב"ם, וכל שכן חיטים וסעורים וכסף וזהב, שזה מטלטלים שלא יכולים ללכת לבד. קושקן שגם הם מכורים. רבי שמעון בן גמליאל אומר, המוכר את העיר מכר את הסנטר. מה הוא חולק, מה הוא מתכוון, מה זה סנטר, נראה בגמרא. אמר לי רבה חברי לרבי ולרבה ששמעת מינה, עבד כמטלטל דומה, בוא נוכיח מהמשנה שלנו שעבד כמטלטל. והיא כמקרקע דומה, אם יש לו דין של קרקע, נזדבן אגב מוסה, שהוא יהיה מכור אגב העיר, גם אם הוא לא אמר לו כל מה שבתוכה. אז הוא עונה לו, אומר לו, רבה שיבאלה, מה אתה רוצה להגיד? עבדה כמטלטל לדומה? אז מה יפעילו? אתה אומר שמחר את כל המטלטלים שבתוכה, מה מיוחד בעבד? אלא מה אתה חייב לפרש? מה אית לכל המימר שיינה בין מטלטל לדנאיד ממטלטל לדלא נאיד? שמטלטל שלא נאיד יותר פשוט שהוא מחור. אבל דבר נייד שיכול ללכת לבד, אולי הוא לא מחור בכלל העיר, כמה שמונו שגם הוא מחור. אז אם כן, אפילו תמת יכול ללכת במהלך שעבדה כמקרקע דומה. שיינה בין מקרקע דנאיד למקרקע דלא נאיד. אז לכן המשנה הדגישה גם בהמה וגם עבדים, שאפילו שהם ניידה, הם מכורים עם העיר, ולא נחריג אותם מהמטלטלים או מהקרקעות. רבון שמעון בן גמליאל אומר, המוכר את העיר מכר את הסנטר. מהי סנטר? הוכי תרגימו בר מכווניתא. זה שיודע לחוות דעה. מה זאת אומרת? אז רשב"ם אומר, עבד הממונה להגיד ולהחבוי את תחומי השדות של מי זה ושל מי זה. והוא עבד לשר העיר, ואי אפשר לעיר בלא אותו עבד. חייבים אותו. שמעון בן אבטולמוס אומר בגי, שזה שדות. מי שמכר את העיר, אומר רב שמעון בן אבטולמוס, מכר את השדות שחוץ להם. מאן דאמר בר מכווניתא, שגם הוא שהוא נייד, הוא נמכר עם העיר, כל שכן בגה. מאן דאמר בגה, דווקא הם נמכרים עם העיר, אבל בר מכווניתא לא מזדבה. הוא עבד שמטלטל. צנע, בית הבדים הוא בית השלחים, כך אמר. המוכר את העיר מכר את בית הבדים הוא בית השלחים. מה זה בית השלחים? סברו המי שלחים, בגה, שדות. דכתיב ושולח מים על פני חוצות. בשלם אלה מאן דאמר בר מכווניתא, אמרת כמה בגה מזדבנה, בר מכווניתא לא מזדבנה. תנא קמא הדגיש שדות נמכרות, אבל הממונה על התחומים הוא לא נמכר. ואלתר רב שמעון בן גמליאל הוסיף ולומר, אפילו בר מכווניתא אינה ממזדבנה. אלא למאן דאמר בגה, תנא קמא אינה מיוחי קומה, תנא קמא אומר בית השלחים שזה השדות נמכרים. ורב שמעון בן גמליאל הוסיף ואומר שגם כן הוא מסכים שהסנטר שזה השדות נמכרים, זה אותו דבר. אומרת המראה, מי סברת, מה יש לכין בגל? לא. מה יש לכין גינונייטה? גינות. אומר השבא, ממתו שייכים לעיר, כי ראוי לטייל בגן כמו שראוי לטייל בבית. שנאמר שלחייך פרדס רימונים. אבל בגל, סתם שדות פתוחות, שזה לא פרדס רימונים, לא מזדבנה. ואת הרב שמעון בן גמליאל אומר, אפילו בגן אינה מזדבנה. זה היה המהלך אחד בכל המסע ומתן הזה. היא כדי אמרה שהראיה הייתה להפך. סברו בהתחלה מה יש לכין גינונייטה. כמו שכתוב פרדס רימונים. אז מי שלם למען אמר בגה, שסנטר זה שדה. אמרת כמה גינונייטה מזדב. שדות, בגה לא מזדב. עוזר הפשים גם למימר, אפילו בגה מזדב. אלא למען אמר שסנטר זה בר מכווניתא. אמרת כמה גינונייטה. שגינות נמכרות. משמע שהוא סובר ששדות לא נמכרות. ומעד עלי רב שמעון בן גמליאל בא מכווניתא, שקודם כל רב שמעון בן גמליאל יחלוק ויגיד ששדות נמכרות, ולא רק שדות, אלא גם בא מכווניתא, גם סנטר. אם הוא אמר רק בא מכווניתא, משמע שהוא הביא מתנא קמא ששדות מכורות, אז חייבים להסביר שסנטר זה שדות. אומרת הגמרא, לא, מי סברת מה יש לכין גינונייתא, לא, מה יש לכין בגד, הכתיב ושולח מים על פני חוצות.
אבל בעם החוונה הייתה לא מזדבה. ואתה רב אנשים הם גם ללמם, אבל אפילו בעם החוונה הייתה ענה ממזדבן. תושמע. כתוב בברייתא, רבי יהודה אומר, סנטר אינו מחו. כמו תניקם. אנקולמוס מחו. מה זה אנקולמוס? אומר השבם, סופר המלך לכתוב מספר השדות והבתים והאנשים, לתת מס של כל אחד לשר העיר. הוא יודע למספר את כל האנשים והבתים ולטיל עליהם מיסים. אז לכאורה, מה אלא מידן קולמוס גברה? סנטר נמי גברה. יהיה לנו ראיה שזה בא מכוונה איתה. אומרת אמרה לא מידי, אירי, או כדי איסה ואו כדי איסה. זה שדות וזה בן אדם. שאתה אמר, מי מצית אמר, תחר ואוקטונה, סעיפה, אבל לא שיעריה. עוד מעט נסביר מה זה שיעריה. מי שמחר את העיר הוא לא מחר את שעריה ולא בנותיה, לא את הכפרים הצמודים לה ולא חורשין המוקצין לה. עוד מעט נסביר מה זה המוקצין לה. חורשין זה חורשות של עצים, יער כזה, ולא ביברין של חיה ושל עופות ושל דגים. עד כאן הברייתא. ואמרינן, מהי שעריה? ביזלה. מהי ביזלה? אמר הבא בפיסקי באגי, חתיכות של שדה, היינו האלה הפרודות מן השדה. יש איזה סלע, ואחרי הסלע יש עוד איזה חתיכת שדה. זה לא נמכר. משמע פיסקי בגי עודו לא מזדבן, או בגי עצמם, עצם השדות עצמם, כן מחורות, מזדבנה. אז אם אתה אומר שרבי יהודה אמר סנטר, היינו השדות לא מחורות, איך הוא אומר שהפיסקי בגי לא מחורות? משמע שהשדות עצמם כן? אומרת אמרה היפוך, תהפוך את הגרסה. תגרוס בכותרת, רבי יהודה אומר סנטר, שזה שדות, מחו. אנקולמוס אינו מחו. אבל הפיסקי בגי לא מחו. אומרת המראה, מי מצית אמרת רבי יהודה כרב שמעון בן גמליאל, שסנטר מחו? כרב שמעון בן גמליאל סביר אלי? ואו רבי יהודה כרבנו סביר אלי לקטני סייפה. אבל לא שעריה ולא בנתיה. ואילו רב שמעון בן גמליאל, אנחנו יודעים שהוא סובר, או אמר, מחר את העיר, מחר בנותיה. דתניה, מוכר את העיר, לא מכר את בנותיה. רבי שמעון בן גמליאל אומר, המוכר את העיר, מכר בנותיה. הונה גם רבי לסבר לקבוסי בחד בסנטר, שסנטר מחו. ופה לגלי בחד בדין של בנותיה. זהו סובר שהמוכר את העיר, לא מכר בנותיה. ולא ביברי של חיה ושל עופות ושל דגים. ורמינו, היו לה בנות, אין נמכרות עימה. כן, בנותיה. היה לה לעיר הזאת חלק אחד בים וחלק אחד ביבשה. כיוון שהכל נקרא על שם העיר, הכל מחו. ביברין של חיה ושל עופות ושל דגים, הרי אילו נמכרים עמה. במשנה שלנו אמרנו שביברין, לא במשנה, בברייתא למעלה, של ביברין של חיה ושל עופות ודגים לא נמכרים. אומרת הגמרא, לא קשיא. הדנגיח כאיהי לגב, הדנגיח כאיהי לבב. אם הפתיחה שלהם נמצאת לצד העיר, הן כלולות בעיר. הפתח שלהם בצד השני לא כלולים בהם. שאתה מראה ואוקטני ולא את החורשין המוקצין לה. משמע אפילו שהם פתוחים אליה. אבל הגמרא האמת תגרוס המוקצין הימנה. זאת אומרת שהם לא פתוחים לה. הם אלו שמחורים שלא מחורים עם העיר. אבל אם הם פתוחים לה, כן מחורים לעיר. עד כאן דף סנחס.